Mission ready to open this year, so apa? What does it look? שי להוסיף מטוס תדלוק, נלחץ unit מסוג aircraft, נחפש KC, מה שמתחיל ב-KC, שזה מתדלק, 135 יהיה בסדר, ניתן לו שם, סקיל, נשים אותו איפה שאנחנו רוצים שיתחיל, גובה שאנחנו רוצים שיעבוד, המהירות זה מהירות קרקעית, אז בגובה הזה אני מוסיף בערך 100 קשר. ניתן לו פיילוט נאם, שווה לגרופ נאם. תדר 260, תדר שיפנו אליו. אנחנו אמרנו שהוא ארקו, קול סיין. את התדר נרשום בבריפינג. יש לנו גם תקן שנוסיף, 26Y, הוא מסוג בום. יש מתדלקים מסוג בום, שמתדלקים F16 נגיד, או A10. יש מתדלקים מסוג בסקט, כמו KC-135MPRS, שמתדלקים F18. אוקיי, בואו נוסיף לו תקן, יש לנו כבר מוגדר, עושים Edit, From Command, Active תקן, יפה. Y26 שם התקן יהיה כמו השם של הגרופ ונשייך את התקן לפיילוט הזה. עכשיו נרצה להוסיף לו שתי נוצדיקים שבו הוא יפטרל ונוכל שם מתדלק. נעשה add, נגיד בטרטוס עד התקיע, ו3, נמצא לי 3, הוא ינחת. נחזור לנמצא לי 1, נעשה Advance, Add, Reform Task, Orbit, Race Track, גובה שאני רוצה שהוא יעשה את ה-Race Track, והמהירות והגובה. וזהו, עכשיו הוא יטוס למצדיק 1 ובמצדיק 1 הוא יתחיל ל-Race-Track עד למצדיק 2 הלוך ושוב עד שיגבור לו הדרך, אז הוא ימשיך למצדיק 3 לנחיתה.